ההכלה. אנחנו ממליצים בחום על הנקה. אין ספק שחלב אם הינו המזון המומלץ ביותר לתינוקך. אך אם בכל זאת, אין באפשרותך להעניק מכל סיבה שהיא, יש להקפיד על הכנת תרכובות מזון לתינוקות, על פי הוראות היצרן שכתובות על גבי תרכובות המזון. חישוב כמות החלב בימים הראשונים. תינוק שנולד מעל 2.5 קילוגרמים, במהלך היממה הראשונה יש להאכילו כל שעתיים עד 4 שעות, בכמות של עד 10 מיליליטרים לארוחה. ביממה השנייה, עד 20 מיליליטרים לארוחה. וכך הלאה. סביב היום החמישי-שישי לחיים, חלק מהתינוקות נעצרים סביב 60 מיליליטרים לארוחה. לחלקם נפתח התיאבון והם עולים מהר יותר, בקפיצות של 10 מיליליטרים פעמיים ביום. אסביר. אם התינוק אוכל ביממה השישית 60 מיליליטרים לארוחה, למחרת הוא יאכל מספר ארוחות של 70 מיליליטרים, ואחר כך מספר ארוחות של 80 מיליליטרים. תינוק שנולד מתחת ל-2.5 קילוגרמים, יש להאכיל כל שעתיים עד 3, ולעלות בהדרגה בשתי קפיצות ליום. כלומר, ביום הראשון מספר ארוחות של 5 מיליליטרים, ואחר כך 10 מיליליטרים. למחרת, מספר ארוחות של 15 מיליליטרים, ואחר כך 20 מיליליטרים. בדרך כלל תינוקות מתחת ל-2.5 קילוגרמים אוכלים כל 3 שעות. רוב התינוקות הקטנים יאכלו בין 40 ל-60 מיליליטרים לארוחה במהלך השבוע-שבועיים הראשונים לחיים. זהו דגם של קיבה בימיו הראשונים של התינוק. כך נראית הקיבה ביומו הראשון. כך נראית הקיבה ביומו השלישי. וכך נראית קיבה ביומו השביעי לחיים. חשוב שהעלייה בכמות ההאכלה תהיה בהדרגה, כדי שלא נגרום להרחבת הקיבה ולפליטות. יש לציין שפליטות ברוב המקרים הן תקינות לגיל ולא דורשות התרבות. בביקורכם הראשון בטיפת החלב, תקבלו הנחיות להמשך האכלת התינוק. בכל מצב שאתם לא בטוחים, תוכלו לפנות לאחות טיפת חלב או לרופא הילדים. במידה והתינוק אינו יונק, מומלץ להאכילו בתנוחה מוגבעת מעט ועל ידי פטמת בקבוק בזרימה איטית.